believe I've ever heard of that profession. Moyle, he's a very important guy. He makes circumcisions. What, pray tell, sir, is a circumcision? Oh, it's the latest rage. The ladies love it. Well, I want one. Oh, I'll take two. Yeah. Hey, put me down too, man. I get one. I'm game. How's it done? Just snap. I take my little machine. I take your little thing. See? I put it into this little hole here and nip the tip. Who's first? Oh, it changed me mind. I forgot, man. I already got one. כל פעם שרואים את מל ברוקס, זה יעשה טוב בלב, אבל הסיפור הוא כזה נרגע. רגע, מאיפה זה? אני וארי לא זיהינו. זה סרט רובין הוד של בדיחה, פרודיה של מל ברוקס. גברים בגאטקס. זה גברים בגאטקס? It's men in גאטקס. לא זכרתי את זה. אתה לא זוכר הכל, אתה יודע לך. זה לא הראו בארץ, זה צנזרו בארץ. תראו, חברת הכנסת קארין אלהרר קיבלה שיחת טלפון מפתיעה מניר גונטז', ששאל אותה, דיבר איתה נגד ברית מילה. דווקא הייתה בסדר, אמרה, מכוח היותנו יהודים, היהדות אומרת שזה מצווה לקיים ברית מילה, אבל אפשר להתווכח אם הדבר הזה נכון וטוב, לא, זה לא חול, ויש חובה. זה עניין מצפוני אישי, כי יושב ראש, אני אקבל עם השורים שלו. כן, אבל בהבנה לזה שיש הורים שלא מלאים את הילדים שלהם. זכותם, אני חייב להגיד לך משהו. הכל זכותם, זאת ממפלגה, זאת ממפלגה, גברת ממפלגה, שרוצה להיות מפלגת שלטון. אני בסדר. מעניין אם יעקב פרי עשה ברית מילה, או שכזה זה מה שהציבור רוצה. אני חייב להגיד לך משהו, והחלום שלי זה לעשות ברית מילה לילד שלי, זה החלום שלי. כמו אלשיך, הוא עשה לכל בנה. לא, לא, אני בעצמי איתה מריה מואל. אבל, או ברוך ברזל, אבל אני חייב להגיד לך, האוטומטיות שבה אנחנו מקבלים את המנהג הזה, החוסר היכולת שלנו להבין חוקים במדינות אחרות היא קצת אנומלית, כי בסופו של דבר מי שצריך לתת את ההסבר זה זה שבגיל 8 ימים חותך לילד את השלו. אתה מבין? זה הכל. עכשיו, אני אגיד עוד משפט, אני אעשה את זה כי אני לא רוצה שהילד, דקה, משפט אחרון, שהילד, לא אמרתי התעללות, שהילד יהיה חריג. אני עד עכשיו סוכרת הברית מילה שלי. חברים, חברים, אני לא משתלט היום. זה לא בסדר, אני לא קוטע אתכם. תנו לי להשלים שני משפטים, שני דברים אני אגיד לכם. דבר ראשון, ואל תצעקו עליי, אני נותן לכם שבוע וגם $1,000. אין מחקר באחד בעולם, מחקר אחד באמת מדויק, שאומר שזה יותר בריא, ובאמת הרמב״ם בכבודו ובעצמו אמר שהסיבה זה להוריד את ההנאה המינית. נקודה, סוף, עכשיו תתחיל עם זה. אני יכול לעלות. כן, אתה יכול לעלות. כן, עליך! כן, עצמי. אה, בסדר. לא כזה איש. כן, הבנתי. לי יש בן מדהים, קוראים לו ניאם. אני יודע. ולי בקטע האנושי הרגשי, זה הטריף אותי. אני לא נמצא בתוך בריתות, וגם כשהוא נולד 8 ימים הסתובבתי, לא רציתי בכלל, לא הייתי יכול לדמיין את זה. ואז תקשיב, ביום שעשו לו ברית, בדיוק יצא שהיה אזכרה לחבר שלי, הוא נרצח בגיל 18 בפיגוע טרור. והגעתי לאזכרה שלו בבוקר. ואתה יודע, פתאום אתה מסתכל שם, זה... עוד שנייה, נגיד איזה פסוק. אתה מבין שזה קצת יותר גדול מאיתנו, אתה מבין למה אני מתכוון? קורה מה, אני לא יודע מה, אבל קורה משהו יותר גדול מאיתנו. יש את האמירה היהודית, הפסוק, בדמי חיי, לא יודע, זה באמת הפעם הראשונה בחיי שהרגשתי את הכוונה של זה, ו... אני אגב אגיד לך מה, אני יהודי, וכמו שאתה יודע מתי הילד היהודי נותן את האישור לברית מילה? שעושה ברית מילה לבן שלו. ושאני, אבא שלי נפטר, ובאותה שנה נולד הבן שלי, הלל זלמן, ועמדתי מול הר הבית בארמון הנציב, ומלו את הבן שלי, לא היה לי, זה היה אחד הרגעים הגדולים בחיבור שלי עם הסיפור היהודי. זה הסיפור היהודי. אנחנו 3,000 שנה עושים את זה, ולא יעזור לגונטג'ים ולארץ ולכל מיני, העם היהודי, מושכי העורלות, נעלמו. ומי שנשאר, זה מי שנשאר, זה הסיירת המובחרת. ואנחנו פה, וכל אלה שמשכו את העורלות ולא מעלו, לא פה איתנו. ואמרו, נעלמו, אנחנו עושה גם אותה, וזהו. אשריך, צדיק.